אז איך מתחילים סרט שבחר לקרוא לעצמו בשם זמני, עם גיבור זמני, שמבין היטב שהזמן הוא אשליה? מה שבטוח, לא ככה. החלום, זה מקום שתמיד טוב להתחיל ממנו. אחת הדרכים לגלות שאתה בתוך חלום היא לבדוק אם אתה זוכר איך הגעת למקום בו אתה נמצא. מאחר וחלומות קופצים בצורה אקראית למקומות והתרחשויות שונות, אתה לא תזכור איפה היית קודם לכן. כך אתה מזהה שאתה חולם. בדיוק כך הגחתי לחיים האלה. ללא שום זכר ומושג איך הגעתי לכאן. איפה הייתי קודם? ואיך כל החיים הערים האלה שלי התחילו? בוא נגיד שזה חלום. לא. בוא נגיד שאחד מאיתנו הוא חולם עכשיו. והשני הוא הזיה בחלום של השני. לא. עכשיו הוויכוח הוא של מי החלום, שלי או שלך? של מישהו אחר. שחולם את שנינו? מי? אולי השמן על האופנוע? לא, האופנוע נראה שאתה ראית אותו חלום שכבר מישהו אחר חולם. אז מי חולם אותנו? נגן מולך. למה? כדי שתוכל לעבוד עם זה ולתקן עם זה. אם זה היה בתוכך, לא יכולת, לאן להיכנס. ככה אתה רואה את הכל מולך, ואתה רואה מה שלא עובד, מה שכן עובד, מה שמגולקל, מה שצריך תיקון, מה ששבור. זה אתה רואה, ואתה רואה בעצם רצונות בדרגות דומה, צומח וחי. הגב הקולי של חריץ. אין השראה. כשאין לי השראה, אני נעזר בסמלים שבחלום האלוהי. זה יכול להופיע כבן אדם הבא שאני אפגוש, השיר הבא שיושמע ברדיו, או אפילו השלט הבא שאני אתקן. זה גזרה של הקדוש ברוך הוא, גם מאה כתוב. במכת דם, צפרדעים, חולרה, מנדבושקס, שעשרה עובדים זרים יאנסו אותך ולא אף אחד לא יבוא לעזור לך, כי זאת מצוות האלוהים. אבא, תעשה לי טובה. תגיד לי שזאת רק הצגה, כי אם זה בחיים, זה לא נעים, והילד שלך משוגע. זה כאילו עולם דמיוני, כמו שאתה אומר, הכל חלום, זה באמת ככה. העולם הזה הוא באמת סוג של פלייגראונד, כזה, הוא לא... הוא לא באמת, באמת. זאת אומרת, הוא לא, אין בו שום דבר אמיתי. דמיין שזה חלום, אני בא על החלום נניח. עכשיו, בחלום שלי אני נתקל בכל מיני דמויות. איזה מסר יש לך להעביר לבעל החלום? בטח לא טוב. You are not a victim. You just scream with boredom. You are not evicting time. יש לי שעה לשרוף לקראת פגישה עם לקוח. אני נמצא פה בגבעת כוח. דפסתי פה איזה פינה שקטה. האמת שמאוד יפה פה. ואני תוהה על הזמן, השעה הזאת שאני צריך עכשיו לשרוף פה, היא אחת מיני רבות שמכילות את כל הזמנים ברגע אחד.
תיאוריית המפץ הגדול גורסת שהמפץ הגדול בעצם קרה בכל נקודה ביקום. זאת אומרת, אין מקום ביקום שבו זה קרה וממנו היקום התחיל. אלא כל מקום ביקום זה בעצם הנקודה שבו הייתה, החל המפץ הגדול. והיות וחלל וזמן הם זהים, אז בעצם גם כל שנייה ביקום היא הזמן בו קרה המפץ הגדול. עכשיו, בתיאוריה אני יודע שזה נכון מה שאני אומר. אבל בפרקטיקה זה עוד יותר מעמיק את ה... את הפרדוקס הקיומי שלנו. כי אני יודע שכרגע בשנייה הזאת שאני מדבר, המפץ הגדול לא קורה. אלא מה שקורה פה זה שיעמום אחד גדול. של בן אנוש קטן אבוד על גבעת כוח. וכבר אין לו כוח. לא לגבעה ולא למפץ ולא לנקודת הזמן ולא לכל התיאוריות האלה שלא מתחברות למציאות סביבנו. נראה שיש לך בחירה בעולם הזה. אבל אין לך באמת בחירה. כי כל הדברים הכי קריטיים שעיצבו את מי שאתה, נבחרו עבורך. אתה לא בחרת להגיע לעולם הזה, ואתה לא בחרת להיוולד לתוך הגוף הזה, ואתה לא בחרת את ההורים שלך, ואתה לא בחרת את החברה שממנה צמחת. ומן הסתם, אלה הדברים שמגדירים את מי שאתה, וכל בחירה שאתה עושה, על פי הגדרות שנבחרו עבורך. האמת שאתה לא משאיר לי הרבה ברירה אלא לנתק איתך את השיחה הזאת. אתה יכול לנתק את השיחה הזאת, אבל זה לא ישנה את העובדה שהבחירה שלך היא אשליה. כמו שאיינשטיין אמר על זמן שהוא אשליה הכרחית, גם הבחירה החופשית היא אשליה הכרחית. בעצם תחשוב על זה, כאילו בסוף החיים שלך סיפרת פה איזה סיפור שהוא כמו סרט. עכשיו, השאלה זה איזה סרט אתה? תפליני, שוטים ארוכים ומשעממים, או אקשן, או אתה קומדיה? שם השיר, העולם הוא פצע פתוח. פרדוקס הקיומי. אור חדש על ציון תאיר, ואז אין אלוהים. אז אלוהים, תגיד לי, מה התכלית? התכלית היא מה שתכלית. בוא נשמע את תשובתו של אלוהים לגבי התכלית ולגבי זה שאני לא מצליח להחליט. מה קורה נשמה? הלו? I'm the one who loves changing from nothing to one. את האלוהות באה מכלום, הפכה לאחת וחוזרת לכלום. ואנחנו בצלמו אותו דבר, באנו מכלום, הפכנו לאחד וחזרנו לכלום. חפש, חפש, זו התכלית. הנה, אני מנסה להתקשר שוב. נו, אז מה התכלית? מה? שמה, ארבע מגירות שמנת זה לא התכלית שלנו כאן על כדור הארץ. אני שואל אותך, מה התכלית? התכלית שלי כאן היא כרגע ארבע מגירות שמנת. קיום, חסר תועלת. בתור בן תמותה אני חושב יש תכלית. אפילו אם אני והרופאים מתקשים להחליט. אני בן אדם, בן תמותה